בסדר חבר'ה, הזדמנות שנייה. אוקיי, אני יודע, כן. לכי על זה. איפה? אוקיי, במסעדה זה לא עבד, אני אומר הפעם. פארק השעשועים. לא, את נראה טוב, אוקיי. אוקיי. כן. כן. בסדר. אוקיי, הצעת הנישואים. אוקיי. אוקיי, ברור שהם רומנטיים. כן, כן, אני יודע, אוקיי. תחשוב עליה. לא, זה קייל, זה בטח קייל. אלכס. לא! אוקיי, זה היה די כושל. יש! אוקיי, יופי, טוב מאוד. טוב מאוד. אוקיי. לא, אתה לא חושב על כלום. לא. לא. לא! אוקיי. הוא לא כזה אוהב לחשוב על אלכס. לא, זה קייל. יש! יש! נראה לי הפעם זה יעבוד. אוקיי. אוקיי. לא. יש! נראה לי הפעם זה יעבוד. נראה לי זה יעבוד. נו, תחשוב עליה. לא! זה שוב לא עבד. זה תמיד לא עובד. תרשמו לעוד. אולי פעם הבאה.